اليوم راح نأخذ معنا مسخ كيتين دافك بزين. شو اليوم زي نحن متخيلين نسيء وزي نسيء مود. بنتكلم مود. نسيء حاد اليوم. لو نجي على كم من يعني. بعدهم نسيء زي جت شهلاخ ليبود. وعاز متصو. هالشيلة هاي ما نأخذ شو خيم مخشوش. كان في شرائين وعلى الخشب. فخذ في ربي لازار. שצריך כתיבה לשמה, מה אם הגט שאני מוצא בהמשך, בוא נגיד שכן, המשנה מביאה מקרה שמדובר בשליח עצמו, השליח היה לו גט, אוקיי, אולי נקרא את זה, מביא גט, ועבד הימנו, ואז הלך לאיבוד, ואז מצאו לאלתר, כשר, אם הוא מצא את זה מיד, אז כשר, רק בסוף הדף אנחנו נגיע לדעות שונות ומשונות, כאילו מה זה נחשב מיד, אז נצטרך לחכות. אבל הוא אומר, אם מצאו מיד, זה קשיר, ואם לאו, פסול. אם לא מצאו את הגט מיד, הרי יש חשש שמה? יש חשש שאולי זה גט של מישהו אחר שמצא. Okay? ואפילו אם שמו או שמה אותו שם, אותו עניין, כן, יכול להיות שזה באמת גט של מישהו אחר. זה נשמע קצת דומה, למרות שזה לא בכלל, אבל כשהוא זרק את זה בין החביות, נכון, אז חיפשנו ומצאנו מזוזה במקום, נכון, האם אנחנו לא ראינו מה זה בדיוק, כאילו כל פעם שמשהו, בעצם מה שנקרא נתעלם מן העין, כן, כמו גם למדנו בבשר, אם יש בשר שנתעלם מן העין, אולי ציפור לקח את זה ושם פיסת בשר אחר, ואז יש חשש שזה לא קשר. אז זה משהו שראינו מקרים דומים שכאלה, שיש חשש, זה שהלך לאיבוד, כאן זה לא שמצאתי באותו מקום גם, לא ברור בדיוק איפה מצאתי, אז אם הוא מוצא את זה באופן מיידי, זה בסדר, אפשר להניח שזה הגט שהוא השאיר, שהוא היה לו, אבל אם לא, יש בעיה. מצאו בחפיסה או בדלוסקמה, וכאן המפרשים מבינים שמדובר באיזשהו משהו, שם את זה בתיק מסוים, בזה, ומוצא את זה בדיוק באותו תיק, אוקיי? ובאותו קופסה או משהו, אז או, ורשי אומר, אם מכירו, יש כאלה שמפרשים, ואם מכירו, זה עוד מקרה. אם הוא מכיר את הגט, ונראה את זה בהמשך, שמה שנקרא סימנים מובהקים, שיש סימן ברור, אני זוכר את הגט הזה, היה משהו מוזר, משהו לא טיפוסי, ואני יודע שזה הגט, אז קשה. אז יש לנו בעצם פיצול לשני מקרים לפי המשנה. יש לנו מקרה שיש משהו שאפשר באמת לזהות בדיוק שזה הגט, או המיקום בתוך משהו ספציפי, כאילו אם יש סימן מובהק, אז זה בסדר. אפשר להשתמש בזה שוב. אם לא, אז זה מתפצל ליד ולאחר זמן. נשמע די פשוט. מה שיהיה לנו בחלק הראשון של הדף, תהיה סתירה קודם במשנה בבבא מציע לכאן, ורבא יפתור את הסתירה, ואז נראה את רבי זירא, שהוא מביא סתירה בין המשנה לבין ברייתא, ואז בסוף אנחנו נגיד, למה רבי זירא דווקא הביא את הברייתא כסתירה ולא את המשנה, ולמה דווקא רבא הביא את המשנה ולא הברייתא. כי בעצם בסופו של דבר שניהם יגידו, אותו תירוץ, חוץ מזה שנדייק קצת יותר מרבא, אבל בעיקרון זה אותו סוג של תירוץ. ורבינו, הרי יש לנו סתירה למשנה. מצא גיטי נשים ושחרורי עבדים, די תיקי, מתנות ושוברים. הבעיה הזאת היא לא רק בעיה של גיטי, זה כל שטר בעצם. כי כל שטר, ובואו נחזור על כמה פרטים לגבי הגט. בעיקרון, אם הגט עדיין נמצא ביד האיש, אז זה אומר שהאישה היא לא נשואה, נכון? סליחה, היא לא גרושה, והיא נשואה עדיין היא אשת איש. אם הגט נמצא אצל האישה, זה סימן שהגבר כבר נתן את הגט לאישה, וזה סימן שהיא גרושה, שהיא יכולה להתחתן על פי הגט הזה, וזה גם סימן שהיא יכולה לגבות כסף. במקרה שאין לה כתובה, היא יכולה להגיד, הנה, הגט, ו... הוא חייב לי כסף של הכתובה, okay? לפעמים מחזירים את הגט לגבר בהמשך, כשהיא כבר גבתה את הכתובה כדי שהיא לא תגבה את זה שוב. Okay? אז המיקום של אותו שטר זה מאוד רלוונטי, יש לזה כל מיני השלכות. עכשיו כנה לגבי שחרור עבדים, כן שוב, זה סימן שהוא עוד לא גרש את העבד, אם זה אצל הבעל, אם זה אצל העבד, אז זה סימן שהוא משוחרר. די תיקי,
דייתי כזה, זה דברי שכיב מהרה, כאילו הדברים שהוא מעביר לילדים, כמישהו שעלו למות, המתנות, ומתנות זה כן שטר מתנה, אז שוב, הכל תלוי בידי מי, שוברים, שובר זה שכבר שילמתי על משהו, בדרך כלל מי שאני שילמתי לו, כאילו אני בשובר, כן אם, כן, כמו האישה עם הכתובה, אז היא תקבל שובר שהיא כבר קיבלה, לא סליחה, הבעל יהיה לו שובר שהוא כבר שילם לה, כן? אז מי ששילם הוא זה שבדרך כלל שומר על השובר. עכשיו, השאלה כאן כשמוצאים את זה, עכשיו, בדרך כלל, אוקיי, או אם זה שטר חוב, כן? אז מי שאמורים להחזיר לו את הכסף, הוא שומר את השטר חוב עד שזה נפרע. ברגע שזה נפרע, בדרך כלל הלווה או מי שיהיה, כן? קורא את זה כדי שהוא לא, הוא לא יקבע שוב. השאלה אם מוצאים את זה, וזה לא בידי מי שאנחנו מצפים שזה יהיה בידם. אז הרי זה לא יחזיר, אוקיי? לא מחזירים את זה למי שאנחנו, אוקיי, מה זה? אם זה גט אישה לא מחזירים לאישה. כאילו, אי אפשר להניח שזה היה בידי האישה והלך לאיבוד, אוקיי? אי אפשר להניח שזה היה בידי בעל, כאילו מי ש... להמל בה, והוא עדיין יכול לגבות את החוק, כי אולי הוא כבר שילם, ופשוט הלא ולא קרה את זה. נכון? אז לא מחזירים את זה. שאני אומר, כתובים היו ונמלח עליהם שלא ניתנה. יכול להיות שזה עוד לא ניתן, כאילו למרות שבדרך כלל גט בידי האישה, ושטר הלוואה בידי המל, ומתנה בידי מי שקיבל את המתנה. אבל לפעמים מישהו כתב לתת, ופשוט החליט שלא לתת. ואולי זאת הסיבה שזה הלך לאיבוד. כי בדרך כלל, מי ששומר את זה, שומר את זה במקום ממש טוב. למרות שכן, אולי אתם יודעות, כן, כתובות, אז בעצם האישה צריכה לשמור על כתובתה. והרבה פעמים מגיעים לאיזשהו משהו, כן, צריכים להוכיח יהדות, או צריכים משהו, כן, ולא מוצאים את הכתובה. כי למרות שזה חשוב שהאישה תשמור, לפעמים זה הולך לאיבוד. אוקיי? אז בעצם כאן אנחנו לא יודעים אם יש שובר, שמישהו שילם איזשהו חוב. אולי כתב את זה כי התכוון לשלם את החוב ובסוף לא שילם את החוב. אז אנחנו לא יכולים סתם להחזיר את זה לבעלים שאנחנו מניחים שזה בדרך כלל אצלם, כי אולי הם אף פעם לא נתנו. עכשיו, זה הברייתא. אבל זה לא מה שכתוב בברייתא, זה מה שלא כתוב בברייתא שמעלה את הקושי. האמר תנו נותנים, ואפילו לזמן מרובה. מה אם זה היה שטר הלוואה? Okay? או אולי ניקח את הגט, כי זה המקרה שלנו. מצאו גט, ולא יודעים ממי זה נאבד. ושואלים את הבעל אם נתת את הגט הזה לאישה, והוא אומר כן. אם הוא אומר כן, כאילו כל החשש כאן שאולי הוא לא גרש אותה, אבל כאילו אולי הוא כתב את זה וחשב לגרש אותה. או הלוואה, אולי כן הם שואלים את הלווה, האם באמת יש לך הלוואה? אצלי, כן, והוא אומר, כן, יש לי הלוואה עם מישל. כן, לקחתי הלוואה ואפשר להחזיר לה את השטר. כן, זה נאבא באמת ממנה, אז אפשר להחזיר. כן, שוב, זה לא מה שכתוב במשנה, במשנה בבא ומציע. זה לא מה שכתוב במשנה שם, אבל אפשר לדייק את זה, כי בדיוק כתוב, כן, בגלל שיש חשש שכתובים היו ונמלח עליהם שלא נתנן, אז לא מחזירים. אבל אם כן, אפשר להניח שאם הוא אמר תנו, אז כן נותנים. ואז מה? אפילו לזמן מרובה. כאילו אין כל עניין של זמן כאן. ואם כן, זה נשמע שזה לא רק אם זה להרצל. מה אם? כן? הוא רוצה להחזיר את זה. הוא אומר, כן, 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 גרשתי את האישה. אבל אולי זה לא הגט שלה. אולי זה גט עם שם של מישהו אחר. אולי זה לא השטר הבאה שלו. אולי זה שטר הבאה בין שני אנשים עם אותו שם. אבל זה לא באמת שלו. אז אמר רבא, לא קשה. כאן בא רבא עם התירוץ שלו, שאמרתי שגם בהמשך, כשנראה את הברייתא שחולקת על המשנה השמה והסתירה, אנחנו גם רבי זירא יפרש באותה דרך. כאן במקום שהשיירות מצויות, כאן במקום שאין השיירות מצויות. זה משהו שמדברים עליו הרבה בגמרא בכל מיני עניינים, שיש מקומות שיש שיירות, יש אנשים באים ממקומות אחרים וזה, וחוזרים, ויש הרבה עומס תנועה, אם כן, אם יש הרבה אנשים, אז יש חשש, זאת המשנה שלנו, יש חשש שמישהו אחר בא וזה גט שלהם.
אבל אם אין שיירות מצויות ואין הרבה אנשים בסביבה, אז אין כזה חשש שזה מישהו אחר. ואם כן, אפשר להניח שזה הגט שלך, זה השטר שלך, זה השטר מתנה שלך, מה שזה יהיה. ואז הם מוסיפים, ומוסיפים לדברי רבא, ועוד מעט יוכיחו שאין סיכוי שרבא לא מסכים עם הנקודה שאנחנו מוסיפים כאן, בגלל סיפור שאנחנו נראה. ואפילו במקום שהשיירות מצויות, שבעצם זה מקום שאי אפשר להחזיר את השטר, כן, שפי המשנה, אלא אם כן זה לאלתר ומיד מצאו. והוא שחזקו זה רק שאי אפשר להחזיר, כאילו פתאום מגבילים את זה. זה לא שבכל מקרה אי אפשר להחזיר. אבל הוא שחזקו שני יוסף בן שמעון בעיר אחד. אנחנו לא מודאגים שיש עוד מישהו מאותו שם מאוד מאוד רחוק ואיכשהו הגט שלו הגיע לכאן. אנחנו רק מודאגים שהגט שלו, השטר שלו, מה שיהיה, הגיע לכאן אם יש שני אנשים מאותו שם בעיר, אוקיי? אבל אם אין שני אנשים מאותו שם בעיר, אז אין כזה חשש. דאי לא תמהכי, קשי דרבא עד דרבא. אני תמיד חושבת, כשאני הייתי בתיכון, אז השם בני נישואין שלי היה מישל כהן, ובארצות הברית מישל זה שם עודפות, והייתה מישהי באותה שכבה שלי עם בדיוק אותו השם. היא גם הלכה למחנה קיץ איתי, תמיד היה בעיה, היו אומרים, כן, מישל יש איזשהו, כן, ההורים היו שולחים דברים למחנה, היו קוראים את השם, והשנינו היינו רצים לשם, ומתברר הרבה פעמים שזה היה שלה ולא שלי. כן, זה מאוד מבבל הדבר הזה. אבל זה כי ידעתי שיש עוד מישהו, כאילו זה כבר, כן, כבר היה אפשר להבין שיש עניין. אבל אם אין שני אנשים, אז אין חשש. כולם יודעים שאם יש לך שם מאוד, כן, הייתה מישהי עם השם ג'וזף במחנה איתי. עכשיו, אין אף אחד עם השם ג'וזף. אז אם היינו, היה עניין עם הדברים שלה, כולם היו בטוחים שזה שלה, ואין שום עניין של ספק. עכשיו, תהי לא תמה הכי, פשט רבה דרבה. עכשיו הם מבינים, שאם אנחנו לא אומרים את זה, אז דברי רבה יסתרו את עצמם. ולכן ברור שכשרבה אמר, רק במקום כאילו במקום שהשיירות מצויות, אנחנו לא מחזירים את השטר, זה רק אם יש גם, לא רק שיש שיירות מצויות, כאילו המשנה שלנו, גם אם יש שני יוסף בן שמעון בעיר, חייב להיות יוסף בן שמעון, סתם הביא לי דוגמה, okay? רק אם יש מישהו באותו השם. דהו גיטה, ובואו נראה את הסיפור ששם ברור שכשאין שני אנשים, הוא לא חושש. דהו גיטה, דאיש תקח בידינה דרפונה, ביו גט, לבית דין של רב הונה. והבקטיב בי, בשבירי מטה, דעל רחס נהר. כן, זה הגט היה במקום שנקרא שבירי, כן, העיר שבירי, שעל רחס הנהר. פעם רב הונה, חוששים לשני שבירי, הוא אומר, אולי יש עוד עיר שנקרא שבירי, כן, נשמע כדי מוזר, אבל לא שמוכר לנו, כן, אבל אולי יש עוד עיר שבירי שגם על רחס נהר, ואולי זה לא הגט של האיש הזה, כאילו זה מקרה שהגט הלך לעירוב, מצאו והביאו את זה ושאלו אותו מה אפשר לעשות. ואמר לרב חיסטה לרבה, פוק ואיין בא, אוקיי, אז זה קרה בבית הדין של פפונה, והוא כנראה העלה את החשש, והוא לא ידע מה לעשות, רב חיסטה אומר לרבה, בואו תתחיל להתעניין בעניין. דלא אורתא, כי בערב, בא למינה רב הונה. רב הונה יבוא וישאל אותך על הסיפור הזה, מה אתה חושב? אז לך תעשה את המחקר. נפק דף באשכח, אז הוא הלך, דייק ומצא, תתנן שיש משנה. הוא מעשה ביתים, הרי זה יחזיר. אם זה משהו, אם כאילו הגושפנקה של הביתים, כשהם כבר חתמו על זה שזה נעשה, הרי זה יחזיר, אפשר להחזיר. Okay? זאת אומרת, שהוא אומר, אם זה שטר שבעצם יצא מבית הדין, שהם כבר אישרו את זה, שזה כבר לא עניין שמה ש... יצאנו מההתחלה, אולי הוא כתב כן שהיה מופיע במשנה בבבא מציע, שאולי הוא נמלח עליהם שלא ניתנה והוא החליט שלא לתת, הרי זה כבר עם החתימה של בית הדין. אז אם כן, לא, כן, אפשר להחזיר את זה. אז עכשיו הם אומרים רגע, מה יכול להיות הסיטואציה כאן? אז קודם אומרים, בהא בית דינא דרב הונא, דכי מקום שהשיירות מצויות בהם. זה מקום שיש המון אנשים עוברים ושבים. וכפשיט יחזיר, והוא אמר בפשטות שמחזירים. אז איך יכול להיות? רק בגלל, כאילו, אם הוא אמר ששיירות מצויות לא מחזירים את השטר,
וכאן הוא אמר, בגלל שזה מעשה בית דין, כן מצרים את השטר. הרי מה, לא חוששים שזה נפל וזה של מישהו אחר? כן, והתבלבל עם דברים של מישהו אחר? אז מה אומרים? אלמא איהוך זכו שני יוסף בן שמעון בעיר אחת, אם והיא לא לא. כנראה, מדובר במקרה, שרב הונא חשש אולי יש שני שבירים. עכשיו רבא אמר, אין שני שבירים. זה לא שיש שני שמות מקומות, כאילו שני מקומות עם אותו שם כזה. אבל, מה אם אולי יש שני אנשים מאותו שם? כנראה זה לא מפריע לו. כי זה, קודם כל זה לא הפריע את רב הונא. כי הוא לא אמר, אולי יש שני אנשים מאותו שם. עכשיו, למה הוא לא אמר? כי בעיר הזה אין שני אנשים. כאילו, ולהתחיל לחשוש, אפילו אפשר לראות ברשי, בדינא דרב הונא, איפה שדיבור מתחיל, היו צריכים לדון על ההוראה ובאים לשם, וכפשיט רבד יחזיר. שמע מינה, משום דלא הוחזקו שני עוסקו, ולשני שבירי לא חשינה. כאילו, הוא אומר, אנחנו לא צריכים לחשוש לשני שבירי, אולי כן צריכים לחשוש שיש שני אנשים, אבל אם אין בעיר שני אנשים, אז כנראה הוא לא חשש לזה בכלל. למה הוא לא חשש לזה? כי הוא בדק, ולא היו. ולכן אנחנו מניחים שרבא, בגלל הסיפור, אפשר להוסיף טיעון זה על רבא, שבעצם כדי שזה, שבעצם לא נחזיר את השטר, צריך גם שיירות מציאות, וגם שיש שני אנשים באותו העיר עם אותו השם. עכשיו, עביד רבא עובדה, בהו גיטה, עכשיו נראה מקרה, שרבא עסק מעשה בעצם על פי הפסיקה שלו, ועכשיו נראה שתי גרסאות מה בדיוק קרה בסיפור. אוקיי? אז, אז הוא עשה עובדה בהי גיטה, דאיש תקח בי קיטנה בפופדיטה כשמת. אז הוא בעצם פסק בגט מסוים, שהיה בבי קיטנה, במקום שהיו עושים משהו, ונראה בדיוק מה היו עושים, עם הפשטן, בפופדיטה, כמו שהוא אמר, זאת אומרת, הוא הכר והכתיר להם להחזיר. עכשיו הבסיס מה? יש כמה אפשריות כאן. אז איקה דאמרה, בדוח דהכה דתארו קיטנה. זה איפה שהם שרו את הפשטן. עכשיו, במקום ששרו את הפשטן, אין הרבה אנשים עוברים בשבים. אז זה מקום שאין השיירות מצויות. ואף אגב דהוחזקו, למרות שכן היו שני אנשים עם אותו שם בעיר, אבל דלא שכיחן שיירתא, בגלל שלא היו שיירות, אז יתירו להחזיר. זה סיפור, אפשרות אחד לסיפור. איקה דאמרי, שזה בדיוק היה הפוך, שבדוחתא דמזדנא קיטנא, במקום שמוכרים את הפשטן, שזה היה בשוק. אם כן, בשוק כבר אנחנו יודעים, יש הרבה עוברים בשווים, אבל עדיין הוא התיר להחזיר על פי מה, הוא שלא הוחזקו, כי לא הוחזקו שני יוסף בן שמעון בעיר, או לא חייב להיות יוסף בן שמעון, באיזה שם שהיה, זה לא שם מאוד נפוץ שם, כאילו שיש עוד אנשים מאותו שם, ובגלל זה הוא התיר. כן, והוא שלא הוחזקו, הוא שכיח שיירות, כאילו יש שיירות, אבל אין שני אנשים, אז או שזה היה מקום בלי שיירות, או שזה היה מקום בלי שני אנשים מאותו שם. אז בעצם מה שעשינו זה די פשוט עד עכשיו, ראינו משנה. משנה כתוב, שאם גט הולך לאיבוד, אפשר להחזיר או אם זה מיד, או אם מוצאים את זה בדיוק באותו תיק, או באותו זה ששמנו את זה, שהשליח שם, או אם יש, הוא מכיר, שנגיע לזה בהמשך לגבי הסימנים המובהקים. Okay? שנראה שזה סימן מובהק, סימן ממש ברור. ראינו ברייטה ששם נשמע, שוב, לא כתוב שם, אבל אומרים בברייטה שלא מחזירים את השוברים האלו, אוקיי, בגלל שיש חשש שהבן אדם בעצם החליט לא לתת, אז אם מוצאים משהו ברחוב, איזשהו שטר חוב, לא מחזירים את זה לבעלים, אבל זה נשמע שלא מחזירים כי אנחנו חוששים, אולי הוא לא נתן. אבל מכאן אפשר להבין, אם הוא אומר כן, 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 הלווה אומר כן, פתחתי הבאה, אפשר להחזיר את זה אליה, אז מחזירים. ואין שום, כן, לא חוששים בכלל לחשש במשנה שלנו, שאולי זה מישהו אחר. אז מה אומרים? הבדל, שיירות מצויות, אין שיירות מצויות, או יש שיירות, אבל, כן, אפשר להגיד, אם יש שיירות, אבל אין שתי אנשים שחזקו בעיר, אז בעצם אפשר להחזיר את השטח. עכשיו, נראה משהו מגביר. רבי זירא, רמי מניתין הברייתא, הוא משנה, הוא הביא הברייתא על המשנה שלנו, ומה כתוב שם? תנן, הם הביא גט, ועבד הימנו, אם מצאו לאלתר כשיר, ואם לאו פסול, זה המשנה שלנו, כן? כתוב משנה מי שמביא גט, עבד הימנו, רק אם הוא מוצא את זה מיד, אם לא, זה פסול. ורמינו, הרי כתוב בברייתא, מצא גט אישה בשוק, בזמן שהבעל מודה, יחזיר לה אישה.
אין הבעל מודה, לא יחזיר לא לזה ולא לזה. זה בדיוק כמו הדיוק שדייקנו מהמקור הקודם, שהכל תלוי בה אם הבעל מודה או לא מודה. אם הבעל לא מודה ולא אומר כן שהוא נתן את הגט לאישה, אי אפשר להחזיר, כי אנחנו לא יודעים, אולי הוא החליט לא להחזיר, כן, לא לתת את הגט מלכתחילה. וכן, כי שוב, אם באמת הוא נתן לה, היא הייתה אמורה לשמור את זה. אבל אם הוא מודה, כן, אז יחזיר לאישה. וגם אם הוא לא מודה, שימו לב, כתוב לא יחזיר לא לזה ולא לזה. וכאן רש"י מסביר מה המשמעות, כאילו למה לא לזה ולא לזה, כאילו למה צריך להגיד את שתי העניינים, אז בואו נסתבר שלא לזה ולא לזה. לבעל לא יחזיר שמה כבר נתנו לה, וממנה נפה. אולי זה הוא באמת כבר נתן לה. וכשיבוא לידו, יחזר אחר עדי מסירה, ויעידו שגירשה, וכשתדבק תובתה, יאמר פרטיך, שהוצאת הגט בביתים. אם נשמור את הגט אצל הגבר, הגבר יוכל להמציא, כאילו להביא עדי מסירה, להגיד, הנה, נתתי לך כבר את הגט, למה זה נמצא אצלי? כי אני כבר שילמתי לה את כספי הכתובה. אז זה בעצם, אם נביא את זה לגבר, הוא בעצם יוכל לטעון שכבר שילמתי לה את הכספי כתובה, אבל אנחנו לא יודעים אם זה נכון, כי מצאנו את זה ברחוב. אז אי אפשר להחזיר לבעל, ואי אפשר להחזיר לאישה, כי היא תשתמש בזה כוחה שהיא גרושה, ואנחנו לא יודעים באמת אם היא גרושה או לא. אוקיי, אז עכשיו, אם כן, לא יחזיר לא לזה ולא לזה, אבל אם הבעל מודה, כן אפשר להחזיר את זה לאישה. אז שוב, מה עונים? ושוב, אין עניין של זמן כאן, זה נשמע שאם הבעל מודה, כאן כתוב במפורש, זה לא דיוק כמו שהיה דיוק מהמשנה, כאן זה לא דיוק, או זה פשוט כתוב, שאם הוא מודה, יחזיר. עכשיו נשמע שאם הוא מודה לאחר, כן, 5 דקות, אם הוא מודה לאחר שעתיים, אם הוא מודה לאחר שבוע, שבועיים, חודשיים, נכון? זה לא משנה לעניין זמן. אז עכשיו אומרים, בזמן שהבעל מודה, מיד יחזיר לאישה, ואפילו לזמן מרובה. כן? אז שוב, זה סותר את המשנה, כי המשנה דיברה רק לאלתר, אפשר להחזיר. אם עובר זמן מרובה, אנחנו חוששים, שמה, כן, כאילו, מהברייתא נשמע שהחשש, אולי הוא כבר נתן לה, אולי הוא לא נתן לה, אנחנו לא יודעים. אבל חשש לפי המשנה זה, מה אם זה גט של מישהו אחר, כן? אז למה אנחנו לא מודאגים לזה, אם הוא מוצא את זה לאחר זמן? הוא משנה, אז מה הם לומדים? שוב, רבי זירא עונה בדיוק כמו רבא, כאן במקום שהשיירות מצויות, כאן במקום שאין השיירות מצויות, אוקיי? זה קצת מוזר, כי בעצם מה שיוצא, שהמשנה שלנו דיברה, בגלל שאפשר להחזיר לאלתר, זה במקום פומבי עם המון אנשים ושיירות מצויות, ולכן יש יותר סיכוי שזה מישהו אחר. בברייתא שלא מודאגים מזה, זה אין שיירות מצויות. מה הבעיה בזה? שהמקרה בברייתא זה מצג את אישה בשוק. שוק היינו חושבים שזה מקום עם המון אנשים. זה קצת קושי. אוקיי. איקא דאמרי, והוא שהוחזקו, הוא דלא להדר, והיינו דרבה. עכשיו, הוא לא התייחס בכלל, וגם שם גם רבא לא התייחס לזה, אבל הגמרא אמרה על פי מה שרבא אמר במקום אחר, אפשר להבין שזה רק אם הוחזקו שני יוסף בן שמעון בעיר, אז בעצם אנחנו לא מחזיר, כאילו צריך שיירות, שיש הרבה שיירות, וגם צריך שיש שני אנשים עם אותו שם. אבל, אז יש כאלה שאומרים שגם רבי זירא הסכים לעניין הזה, ואמר גם, למרות שהוא לא אמר את זה, אבל שזה רק אם הוחזקו, אז לא מחזירים, כמו רבא. וכדאמרי, יש כאלה שאומרים, אף אגב, שלא הוחזקו, לא להדר, הוא פליגא דרבא. יש כאלה שאומרים לו, הוא דווקא חולק על רבא, ואומר, אפילו אם לא הוחזקו, אם יש שיירות, אז אסור להחזיר את השטר. אז לא בטוח מה רבי זירא אומר לגבי העניין של הוחזקו, לא הוחזקו שני אנשים, מותו שם. עכשיו, בעיקרון הם אמרו אותו דבר. פשוט כן, אלא אם כן הדבר האחרון שאנחנו לא יודעים. אבל בעיקרון, אחד הביא סתירה למשנה בבבא מציעא, ותרץ שיירות מצויות, אין שיירות מצויות. השני הביא ברייתא, ששם כתוב, כן, שוב, שמחזירים, במקרה מסוים, ופתר את זה בשיירות מצויות, אין שיירות מצויות. אז עכשיו אומרים, למה רבא לא הביא את הסתירה של רבי זירא? למה רבי זירא לא הביא את הסתירה של רבא? כאילו, למה כל אחד ציטט מקור אחר בעצם להגיד את אותו הדבר?
אז בשלמה דרבא לא אמר כרבי זרע, למה הוא לא הביא את הברייתא של רבי זרע כקושי? כי מתניתן על אימא לילה קשויה, כי תמיד עדיף, משניות יש להם דרגה גבוהה מברייתא. אז לכן עדיף להביא משנה שסותרת מאשר ברייתא שסותרת. אלא רבי זרע, מה הייתה אם לא אמר כרבא? אז אם באמת עדיף להביא משנה, למה רבי זרע הביא ברייתא לסתור במקום המשנה בבבא מציעא? אז אמר לי, אם תזכרו, כשראינו את המשל בבבא מציעא, זה לא באמת אמר משהו. זה היה דיוק משם, אוקיי? ונחזור לזה עוד שנייה כדי שתזכרו. אבל מי קטני, אם אמר תנו נותנים ואפילו לזמן מרובה, דילמה, אם אמר תנו נותנים, כדכאי מלא, לאלתר. Okay, בואו נראה את המשנה ונראה מה הדיוק ונזכר בזה, אבל בעיקרו מה שאנחנו נגיד, שכל הסתירה הייתה בגלל איזשהו דיוק משם. מי אומר שיש לדייק כך, או אולי אפשר לדייק אחרת, ואז המשנה לא באמת סותרת. אבל הברייתא, ששם בברייתא כתוב מצא גט אישה בשוק, בזמן שהבעל מודה יחזיר לאישה, זה די ברור, זה רק, זה בזמן שהבעל מודה, אפשר באמת להחזיר, ובאמת אין שום התייחסות לזמן, זה נשמע אפילו לאחר זמן מרובה, הכל תלוי רק בהודעת הבעל. אז בואו נראה את המשנה ונראה את הדיוק שוב, אני חוזר אל איפה שכתוב רומין, וממש המילים הראשונות של הגמרא כאן, בעמוד א', מצא גיטי נשים ושחורי עבדים, די תקי מתנות שוברים, הרי זה לא יחזיר, שאני אומר, כתובים היו, ונמלח עליהם שלא לתנן. רק כתוב שלא מחזירים את השטר. לא כתוב שכן מחזירים בתנאים מסוימים. עכשיו, הם דייקו שאם הוא היה אומר תנו נותנים, וכנראה גם לאחר זמן. אבל זה כבר ממש דיוק, ולא נובע משום מילים מאמת במשנה. ולכן הוא לא רצה להגיד זאת הסתירה, כי יש לי סתירה הרבה יותר ברורה מהברייתא. עכשיו, וכאן אפשר להבין, שוב, כפי שקראתי, אבל נקרא את זה שוב, אוקיי, מי קטני לא כתוב אם אמר תנו נותנים ואפילו לזמן מרובה, כן, לא כתוב שום דבר לגבי גם זה שמחזירים וגם זה שמחזירים כעבור זמן. יכול להיות, דילמה, אם אמר תנו נותנים, כדכאי מלא לארטה, אולי, אבל אם הוא אומר, תחזירו את זה, אולי מחזירים, אבל רק אם זה באופן מיידי. זה בעצם, שוב, המבנה ממש דף עם מבנה מאוד פשוט היום, משנה, סתירה ממשנה שרב הביא והוא פתר, ועוד הוספה שהם הוסיפו מסיפור שקרה עם רבא, ודי ברור שלא רק שיירות מצויות, אלא גם אם הוחזקו שני יוסף בן שמעון בעיר, ועוברים הלאה לסתירה מברייתא מרבי זרע, פותרים את הסתירה באותה דרך, כאילו הוא פתר את הסתירה באותה דרך שרבא, חוץ מזה שלא בטוח לנו לגבי ההוספה אם הוא אמר או אם הוא חולק עליו, ואז למה הוא לא הביא את הסתירה שהוא הביא וכו'. עכשיו אנחנו נראה שתי גישות אחרות שאפשר לפתור את הסתירות שהם הביאו. אחד זה רבי ירמיה, אחד זה רב אשי, שניהם אומרים, עושים מה שנקרא וקימתא, אומרים זה במקרה מאוד ספציפי. היגונד, כאילו המקרים של הברייתא ושל המשנה שציטטנו, המשנה בבבא מציעא, שבעצם טוענים שאפשר להחזיר את השטר אם הבעל מודה או הבעל חוב מודה, כאילו כן, הבעל חוב מודה, אם מישהו מודה שלא הבעל חוב השני, הלווה, כן, המסכים שמי שאמור, כן, המלווה, זה באמת שייך לו, ובכל המקרים, אם מישהו מודה, כן, נתתי לו מתנה, השטר שלו, אז אפשר להחזיר. אז כי רבי ירמיה אמר, למה אפשר להחזיר את זה אפילו כעבור זמן? כי גונדה כאמרי עדים, מעולם לא חתמנו אלא על גט אחד של יוסף בן שמעון. רבי ירמיה אומר, מדובר במקרה שיש לנו את העדים שחתמו על השטר בפנינו, והם בעצם אומרים, זה חתימות שלנו, והיוסף בן שמעון הזה שנתן גט לאשתו, אנחנו לא חתמנו על שני גיטים עם מישהו שנקרא יוסף בן שמעון, עם שם אישה, זה וזה, לא, לא קרה, יש פעם אחת חתמנו על שטר שכזה, לא כתוב את זה, אבל הם חייבים לזהות ולהגיד, זה הבן אדם שעליו כתבנו את הגט. אז אומרים, יחי מי למאמרה, מה החידוש בכלל? אם הייתם מגיעים לכאן ואומרים, זה גט בשביל יוסף בן שמעון הזה, וזה הגט היחיד שחתמנו עליו, וברור שזה הוא, אז אין שום חידוש במשנה, ברור שמחזירים. אז מהו דתה, סליחה, כן, אנחנו מדברים על, לא המשנה שלנו, אלא במשנה שם שכתוב ש
האמרתנו נותנים, נכון? ואם הבעל מודה, כן, אז יחזיר לאישה, זה רק במקרה שגם העדים אומרים, אין עוד מישהו אחר, כן, אנחנו רק חתמנו על זה, באמת זה לא חידוש. אז מה מסבירים? מה עודתם על ליחוש דומי את רם, ישמע כשמע ועדים כעדים, כמה שבלה. אולי, היינו חושבים, אולי יש עדים, אוקיי, זה קצת מוגזם החשיבה הזאת, כי מה, העדים עם אותם חתימות גם, כאילו, אבל אולי העדים הם יעקב ומשה, אולי יש עוד יעקב ומשה, כן, שחתמו על גט ליוסף בן שמעון עם אשתו מרים, כאילו, יכול להיות, אז זה שהעדים מעידים, אולי זה לא מספיק, לא, בא הברייתא והמשנה להגיד, כן, זה מספיק, אוקיי? אם באמת העדים, כאילו לפי רבי ירמיה, אם העדים באים ואומרים, רק חתמנו על גט אחד עם השם הזה, והוא הבן אדם, אז מחזיר. וזה החידוש במשנה בברייתא, ואז קוראים את הסירה בצורה אחרת לגמרי. כי אצלנו במשנה, רק מחזירים לאלתר, כי אין לנו את העדים כאן שיכולים להעיד. לא, ברור שאנחנו זוכרים, רק חתמנו על גט אחד ליוסף בן שמעון, והוא הבן אדם. רב אשי נתן תירוץ אחר. כגון דכאמר נקב יש בו בצד עוד פלוני. וכאן אנחנו חוזרים לעניין של הסימנים. דהר לסימן מובהק. Okay? אם הוא אומר, זכור לי, וכאן כנראה מדובר בשליח שהביא את הגט, הוא אומר, זכור לי שהיה נקב בצד האות הזה ספציפי. Okay? לא רק שהיה נקב איפשהו בגט, אבל הוא זוכר בדיוק איפה היה נקב, והם בודקים והם אומרים, נכון, בדיוק שם יש נקב. כמו שכשמחזירים עבידה, ובאמת אנחנו נגיע לעניינים שעולים שם, לגבי סימנים, וזה סימן מובהק. דווקא בצד עוד פלונית, כאילו, ואז רב אשי אומר, אפשר להחזיר את השטר, אם השליח נתן סימן מובהק, או אולי האישה כן אומרת, זה הגט שלי, איך אני יודעת? כי יש נקב בצד עוד פלוני, ואז יודעים שבדיוק זה הגט שלה, ואז אפשר להחזיר. אז אומרים, אם כן, כן, זה סימן מובהק, אבל נקב בעלמא לא. כן, אבל אם זה סתם נקב, זה לא מספיק. כן, הם בעצם דנים בדברי רב אשי. רב אשי אמר ספציפית, כן, נקב ליד האות. אבל אם לא, מספקלה, אוקיי, עכשיו, נקב בעלמא לא. למה לא? כנראה, מספקלה סימנים אידאורייתא אידרבנן. וזו סוגיה שנראה בבבא מציעא, באמת, האם באלו מציעות, פרק השני, שמדבר כל כולו על מציאות, כאילו על מי שמוצא איזשהו חפץ, אז האם סימנים, זה שאני אביא סימן, יכול כן, להגיד זה שלי, וכן, את מצאת מציאה ברחוב, ואז אני נותנת סימנים, האם סימנים דאורייתא או דרבנן? האם זה באמת שייך לי מדאורייתא? או האם זה שחכמים אומרים, טוב, ניתן לך את זה, למרות שלא ברור שזה שלך, אבל סימנים זה מספיק. עכשיו, אם מסופקים מסימנים דאורייתא לרבנן, בעניין ממונות, אז בסדר, אנחנו נחזיר לך את החפץ. אבל בדיני גיטין ואשת איש וכאלה, איסור והיתר, אם אנחנו לא בטוחים מסימנים דאורייתא לרבנן, אנחנו לא נחזיר את הגט לאישה, ונגיד, את לא אשת איש, על פי סימן, רק אם זה סימן מובן. Okay? נקב סתם זה לא מספיק. Okay? כי כנראה רב אשי, זה שהוא אמר, סימן מובן, כנראה זה אומר שהוא לא בטוח עם סימנים דאורייתא דרבנן, זה באמת מחלוקת שנראה שם, ואם כן, אי אפשר להחזיר גט על פי סימן שלא מובהק. רבי בר בר חנה, בוא נראה סיפור, ערכס לגיטה במדרשה. הוא היה שליח להביא גט, ונאבד לו הגט בתוך בית המדרש. אמר, אי סימן אית לבגבי, אי תביעות אין אית לבגבי. הוא אומר, אם אתם רוצים סימן, אני אתן סימן. אם אתם רוצים תפיות עין, תפיות עין זה משהו שנאמר גם בבבא מציעא, שזה משהו שאנחנו מאפשרים לתלמידי חכמים להגיד משהו שכללי יותר, שהם מכירים את זה בגלל שאנחנו סומכים על תלמידי חכמים שהם לא משקרים, זאת שאלה אם באמת אפשר לסמוך עליהם, אבל בעולם שלהם, כן, העולם היה מחולק לתלמידי חכמים, אנשים שלא תלמידי חכמים, תלמידי חכמים היו הנאמנים יותר. ובעצם לפי תפיות עין, כן, יש, כן, הוא היה יכול להגיד, כן, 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 אני מכיר את זה וזה שלי. אוקיי, אז נדבר בדיוק הפרטים, מה זה תפיות עין כשנגיע לבבא מציעא, אבל בעצם הוא אומר, יש לי גם סימנים, להגיד, כן, אני מכיר את הגט הזה, וגם תפיות עין. וכסברי, אוקיי, סליחה, ואז הוא אמר, אוקיי, עדרו אני עלי.
אז על פי הסימנים והתפיות עין, הם החזירו לו את הגט. עכשיו הוא אומר, אמר, לא ידענה אם יש שום סימנה הדרועה, וכסב רי סימנים דאורייתא, אם שום תביעת עינה, ודווקא צור ומרבנה, אבל הנה שפעל מה לא. הוא אומר, לא בטוח לי על פי מה הם החזירו לי, בגלל שנתתי סימנים, עכשיו הסימנים לא היו מופקים. אם כן, הם כנראה סברו, אפשרות אחד שהם סוברים שסימנים הם דאורייתא, ואם כן, אפשר להחזיר על פי סימנים, אפילו אם הם לא מופקים. או, ואז אפשר, כאילו, כל אחד שמביא סימן, אפשר להחזיר לו כי סימנים דאורייתא. לפי אפשרות שנייה שהם החזירו לי בגלל התפיות עין, אז אם כן, זה רק תקף בגלל שאני תמי חכם. ואז הם לא היו עושים את זה אם היה בן אדם כאן שלא היה תמי חכם ונתע את אותו סימנים. אז יש לזה השפעות הלכתיות, כאילו זה כמו, שכחתי איך אומרים את זה בעברית, אבל controlled experiment, כאילו זה לא היה controlled experiment, כי הוא גם אמר סימנים וגם אמר את התפיות עין. אז אנחנו לא יודעים, כאילו הוא אומר, אני לא יודע על פי מה הם הצירו לי את הדבר הזה. וכנראה הוא לא שאל אותם. עכשיו עוברים הלאה, ואם לאו פסול. עכשיו סוף סוף נגיע לסוף הדף, ששם אנחנו מדברים על עניין של הלאלתר. מה זה באופן מיידי, נכון? כתוב כאן, מצאו לאלתר כשיר, אם לאו פסול. תנו רבנן, איזה הוא שלו לאלתר? רבי נתן אומר, ששהה כדי שתעבור שיירה ותשרה. אוקיי? בואו נראה סימני הזמן, שקשור לאירוע. הרי אם לא היה מספיק זמן ששיירה תגיע ותשרה שם, כן, תהיה שם קצת זמן כדי שאפשר להחליף את השטר, כן, הם יקחו את השטר וישימו לו שלהם או שלהם נופל או משהו כזה, אז אין שום חשש לבולבול, נכון? זה הגיוני. אבל שום בלעזר אומר, כדי שיהיה אדם עומד ורואה שלא עבר שם אדם. שימו לב שבימים שלנו אנחנו היינו אומרים 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה, משהו כזה. הם לא נותנים את זה, זה כמו הדף הראשון בברכות, אם אתם זוכרות, נכון? מתי, כן, מתי, במקום להגיד סט הכוכבים, או כן, מתי הכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, נכון? זה השעה שהבן אדם אוכל פיתו במלח, בן אדם, כן, כל מיני, אני אוכל פיתו במלח, יש כל מיני עניינים שהם קשורים לאירועים, כן? והזמן שלוקח לעשות את הדברים האלו. לא דיברו על זמן כמו שאנחנו מדברים. אז שוב, בואו נעבור על השיטות, אז השיטה השנייה, שם בן אלעזר, אדם עומד ורואה שלא עבר שם אדם. יש כאלה שמסבירים שהוא מדבר על זמן. זמן שלוקח לאדם להסתכל ולראות שלא עובר שם מישהו. רש"י מסביר, לא מדובר על זמן כאן. מדובר על מקרה שאם עמדתי שם והסתכלתי ולא ראיתי שום אדם שעבר, ואז מצאתי את הגט, אז אפשר לקחת. אם לא, לא. ואז לאלתר זה לא זמן, זה פשוט שאני יודע, יודעת שאין אף אחד שעבר. אז יש שתי הסברים למשפט הזה. ויש אומרים שלא שהה אדם שם. או שלא, לא רק שלא עבר, גם לא שהה אדם. רבי אומר, כדי לכתוב את הגט, הזמן שלוקח לכתוב גט חדש, כי בוא נניח שמישהו אחר כתב גט, כן? אז הזמן שלוקח זה הזמן. רבי יצחק אומר, כדי לקרותו, לא לכתוב את הגט, אלא לקרוא את הגט. אחרים אומרים, כדי לכתבו ולקרותו. שילוב בין שתי הדעות, כאילו, זה וזה, ואפילו שהה ויש בו סימנים מעידים עליו. עכשיו מוסיפים, כן, הזמן זה לא חשוב אם יש סימנים, דאם רי נקב יש בצד עוד פלון. כמו שאמרנו, זה חייב להיות סימן מופעת, ואם מעידים על סימני הגוף, דאם רי ארוך בגוף. אי אפשר להגיד, זה היה גט ארוך, זה היה גט כן, קצר. זה לא סימן מופעת, והאחרון, מצאו קשור בכיס, בארנקי, בטבעת, או שמצאו בין כליו, אפילו לזמן מרובה קשר. עוד מקרה, שזה עוד סוג של סימן מובהק, אם זה היה בתוך קשור בכיס, קשור בארנק, קשור בטבעת, כן, שוב, איזשהו סימן די ברור שזה מיוחד, או שהוא מצא את זה בין הכלים, רש"י אומר בביתו, כאילו מצאנו את זה בבית שלו, אז ברור שזה שלו, אפילו לזמן מרובה, אפילו אם עבר הרבה זמן מאז שזה הלך לאיבוד, עדיין זה קשה, אוקיי? ועם זה אנחנו נסיים את הדף של היום, משוב, סוגיה די פשוטה, גט הלך לאיבוד, האם אפשר להחזיר, אם לא אפשר להחזיר, בעצם אחרי השלב הראשון, שדברנו על שיירות מצויות והוסדקו וכל זה, עברנו לדון בעניין של הסימנים, ולמדנו שיש מחלוקת סימנים דאורייתא דרבנן, ואיך זה משפיע עלינו, שאולי צריך באמת סימן מובהק כאן, כי סימן רגיל זה לא מספיק, או אם אומרים שזה דאורייתא, אולי זה מספיק, וזה בדיוק הייתה השאלה שרבי בר חנה שאל, אולי הם חושבים שסימנים דאורייתא, ובגלל זה החזירו לי את זה,
ואז דיברנו על כל האפשרויות, מה זה נחשב לאלתר, וראינו דעות שונות בנושא. שיום טוב לכולם.